טוב, שלום לכולם, תודה שבאתם. כמו שאמרנו, היום אנחנו הולכים לדבר על טיילווינד. תתכוננו, אתם כנראה לא כל כך אוהבים, הולכים לאהוב את מה שתראו כאן. אני הייתי האיטרית הראשונה של טיילווינד פה בטיילורברנדס, ועכשיו אני פשוט לא יכולה לראות איך אני כותבת CSS אחרת. עד כדי כך שאני עומדת פה ומרצה על זה. אז אז קצת עליי, אז קוראים לי דניאל דרור, כולם פה קוראים לי דני, אני כבר שנתיים כאן בטיילורברנדס, פול סטק דיבלופר. מאז שהייתי קטנה ממש ממש אהבתי כל מה שקשור באומנות ועיצוב, ואיך שהלכתי עם מדעי המחשב, אז ככה מצאתי את הדרכים שלי לשלב ביניהם. בזמן התואר עשיתי התמחות בדיסני ריסרצ' בבוסטון בתחום של גרפיקה ממוחשבת וקומפיוטר ויז'ן. ובאופן מאוד טבעי בעבודה שלי אני יותר נמשכת לתחום של פרונט אנד, UX, UI. אוקיי, אז בעצם בואו נדבר רגע על, על הדברים שמעצבנים אותנו ב-CSS. אני יודעת שזה נושא קצת טעון. קודם כל, CSS לוקח הרבה זמן לכתוב. אין מה לעשות, זה סיזיפי. אצלנו קוראים לזה הנגריה. ובפרויקטים מאוד מאוד גדולים, גם יכול להיות מאוד קשה לתחזק CSS, מספיק לשנות קלאס אחד, או שם של קלאס, או איזה אטריביות, וכל הפרויקט יכול להשתנות. דפדפנים, מי מאיתנו לא כתב איזשהו קומפוננט ב-CSS, איזשהו קומפוננט, שנראה פשוט מדהים, בכרום, עבר ל-AI, הכל נשבר, תיקן ב-AI וחזר לכרום, והכל שבור שם וחוזר חלילה. ואיך אפשר שלא לדבר על רספונסיביות? כמו כל מי שמתכנת ווב, צריך לתמוך ב-300 סוגים שונים, גדלים שונים של מסכים, יש break points, media queries. בקיצור, כל התהליך הזה, זה לא תמיד כיף גדול. כאן נכנס טיילווינד. טיילווינד בא לעזור לנו לפשט את כל התהליך הזה של כתיבת CSS. אז מה זה טיילווינד בעצם? טיילווינד, כמו שהם אוהבים לקרוא עצמם, זה Utility First CSS Framework. מה זה אומר בעצם? שמספקים לנו סט של low-level classes, כל קלאס מייצגת אטריביוט CSS בודד, בשונה מהגדולות והמוכרות, bootstrap או foundation, אין לנו pre-design components, אין לנו high-level classes שמכילים בעצם אוסף של CSS attributes. ולמה בעצם ללכת לכיוון של utility first? טיילווינד אומרים בעצם שרוב ה-CSS framework פשוט עושות יותר מדי. בהנחה ויש לנו פרויקט מאוד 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 פשוט, שאין לנו איזה אספק עיצובי רחב בו, אז באמת בוטסטראפ יכול לסגור לנו פינה. אבל ברגע שהפרויקט שלנו נהיה קצת יותר מורכב מבחינה עיצובית, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו משכתבים קומפוננטות קיימות ונלחמים בבוטסטראפ, ויכול להיות שפשוט היה לנו יותר מהיר כבר לכתוב הכל מאפס. אז מה טיילווינד מציעה לנו בעצם? קודם כל, מאוד קל להטמיע אותה, אבל זה לא מה שמייחד את טיילווינד בעיניי. מה שמייחד את טיילווינד בעיניי זה כמה אינטואיטיבית וקלה להבנה. אחרי 10 דקות שתכתבו בטיילווינד, אתם תדעו טיילווינד, אתם תדברו טיילווינד, ולא רק המפתחים, גם המעצבים, גם הפרודקט, כולם מדברים טיילווינד, ושכולם מדברים את אותה שפה, הכל הולך יותר מהר, כל התהליך הפיתוח הרבה הרבה יותר מהר. טיילווינד מצוינת לכל use case, בגלל שההטמעה שלה נורא פשוטה ועקומת הלמידה שלה מאוד מהירה, היא מתאימה לפרויקטים פשוטים, ובגלל שהיא מאוד low level ואפשר לעשות איתה באמת הכל, היא גם מתאימה לפרויקטים מורכבים יותר. יש לה את הדוקומנטציה הכי מדהימה שנתקלתי בה, שזה דבר מאוד חשוב לנו כמפתחים. ובכלל כל הקהילה שלה מאוד נלהבת, ויש כל הזמן עדכונים, וזה רק ממשיך לגדול. אז בואו נראה דוגמה לטיילווינד בעצם. יש לנו כאן דוגמה לאיזה קארט קומפוננט פשוט שכתבתי בטיילווינד. יש לנו כותרת, טקסט, כפתור, תמונה, ופה המימוש של זה. בואו נראה קצת מה קורה פה. אז כשאני מתחילה לכתוב פרונט-אנד, אני אוהבת למקם קצת את האלמנטים במרחב. פה השתמשתי בפלקס,
וכמו שאפשר לראות, מאוד קל להבין מה הקלאסים האלה עושים. פלקס, פלקס קולום, ג'סטיפי בפין, אייטם סנטר. זה טיילווינד. נמשיך קצת לסטיילינג. אנחנו יכולים לשנות את הצבע רקע, את הבורדר רדיוס, בוקס אדום, מה שאני אישית תמיד נאבקת איתו. טקסט, לשנות את הגודל של הפונט, את האליימנט שלו, את הדקוריישן, הכל בעצם. ובסוף ספייסינג, טיילווינד בא לידי ביטוי ברזולוציות הכי גבוהות שלה, לדעתי כאן. אפשר לעשות פדינג, מרג'ין לכל כיוון שהוא, בכל ערך הגיוני. זה יכול תמיד כתוב בתוך ה-HTML? אז אני אדבר על זה קצת בהמשך. זה בערך, זה כל האוסף של של הקלאסים, שזה לא בדיוק הקלאסים, זה יותר הנושאים שטיילווינד נוגעת בהם. חשוב להגיד שכל מה שטיילווינד מציעה, אז הוא בטוח לשימוש קרוס בראוזר. לא צריך יותר לחפש בגוגל, can I use, should I use, אפשר להשתמש בהכל. מבחינת רספונסיביות, טיילווינד היא מובייל פרסט, ואם נותנת לנו ברייק פוינטים, כפריפיקסס, מה שאומר זה שצריך לשים פשוט את הגודל של המסך שאנחנו רוצים לפני היוטיליטי, כדי להכיל את אותו יוטיליטי. כאן בדוגמה זה Justify Start, הוא הדיפולט על אקסטרה שמאל ומעלה. אם אנחנו רוצים שמאל ומעלה, אז אנחנו בעצם דורסים את האקסטרה שמאל, וזה מכיל את זה על כל המסכים האלו במדיום ולארג' ואקסטרה לארג' באותו אופן. באותו אופן, לברייק פוינטס, יש לנו גם סודו קלאסס, פרפיקסס, זה רשימה חלקית שכל מה שטיילווינד מציעה, אבל מה שהכי מעניין בעיניי זה שאפשר לשלב גם בין הברייק פוינטס, גם בין הסודו קלאסס, וככה להגיע לכל שילוב אפשרי שנכון מבחינה טכנית, וזה לא מגביל אותנו בשום צורה. כל מה שאפשר לעשות בפיור סי-אס-אס, אפשר לעשות גם כאן. לגבי הערכים שטיילווינד מציעה לנו, אפשר לשנות אותם. טיילווינד was born to be customized. זאת אומרת שהיא מספקת לנו קובץ קונפיגורציה של JavaScript, שבו אפשר לשכתב את הערכים המוגדרים מראש, וככה לשמר גם את השפה של החברה שלכם, של המותג שלכם. בפרויקטים מאוד גדולים, בהם יש קוד דופליקיישן, או שיותר קשה לתחזק, אז גם לפה טיילווינד מציע לנו פתרון. בעצם אפשר להשתמש באפליי, וכך לייצא את הקלאסים של טיילווינד לקלאסים שהם יותר היי-לבל, לקאסטום קלאסס, ולשמור קצת על הסדר, ולהשתמש באוסף קלאסים שכתבנו, להשתמש בו שוב. אז אני יודעת מה חלקכם חושבים עכשיו, כי זה גם מה שאני חשבתי בהתחלה. הכל נראה כמו בלגן אחד גדול. אז דבר ראשון, נכון, בהתחלה זה באמת נראה ככה. אבל מהר מאוד לומדים לקרוא את זה ולהבין את זה, וזה נראה, זה פשוט מסתדר. אני לא יכולה לראות עכשיו כאילו קוד של פרונט-אנד בצורה אחרת. נורא קל לי שהכל נמצא באותו מקום. אני ישר רואה ב-HTML, מבלי להסתכל על המסך אפילו, רק נסתכל על הקוד, על איך הקומפוננטה נראית. אני מרגישה שטיילווינד לקחה את כל מה שבעצם היה נוח ב-inline styles, שהכל נמצא במקום אחד, בלי החסרונות המוכרים, שזה בעצם ב-inline styles אנחנו מוגבלים, אנחנו אין לנו פסודקאסס, אין לנו media queries. אז מי מכם שיתעניין? וגם מי שלא, תנסו. תראו בעצמכם, אני מבטיחה שתאהבו את זה. בטיילווינד css.com תמצאו את הדוקומנטציה שהזכרתי מקודם. tailwind.run זה איזה פלייגראונד ממש מגניב שמצאתי, שבעצם מאפשר לכם לכתוב קומפוננטה של בטיילווינד, והכל שם כבר מוכן, אתם רק צריכים להכניס, וזה אפילו משלים לכם את הקלאסים ומסביר לכם על כל קלאס מה הוא עושה. תודה רבה. Yeah.